Kape gato? Ate ka to? Kape ano? Iya. שילי חריף. לא אני ראשונה, אתה צריך להיות ראשון. הכל בביס. הכל בביס. אני לא אעשה. קולעת. הייתי לראות. מה לך בתל אביב תעני? נחמד, הסתובבנו שם כל היום. מה היה? קנית משהו? גרו קנה רק איזה רמקול קטן. רמקול קטן, הוא שלח לקטות שם? זהו, שלחתי לקטות רמקול קטן. איך אתה מבין? דן, תחשוב מהר. זה לא חריף? לא רואים אותו. בדיוק נגמר. במפלגה. חם לי בעיניים. איך הוא נראה? איך הוא נראה? יוליאנה, אל תהיה. Oh my god. Non vi allez alla febbrita. יאללה, בוא להרזיע. עשינו יחד 90, ואני כאילו איזה איש חלוטה ל-25, וכל השאר האנשים נתנו לה, ואני התחיל כאילו מה שהביאו לה. למה? בא לבזבז, תביא לי שטות! זהו, זה פשוט. תביא. אני לא רואה, זה שורט לי על השעון. היה בת מצווה, היה דווקא אירוע קטן כזה. היא נכנסה לה, מה כאילו, זה האירועים שלכם, בוא נזה, הוא היה כאילו יותר קטן מזה בשבע. היא עושה לי, לא, זה אירוע קטן. אבל מה הציפיה? אני יש לי דמות! אם במרכז שאוכלים אוכל מובט ואני תמיד עושה לך אחרי העבודה שמע, זה אחד הכואבים בלחי.